המחקר שלי עוסק ביצורים קטנים מאוד. כל כך קטנים שאי אפשר לראות אותם בעין. יצורים יותר קטנים מחיידקים. וירוסים. לווירוסים, מסיבות מוצדקות, יצא שם מפוקפק למדי. מי זוכר שרק בתחילת החורף חזינו כאן בלא מעט מקרי מוות כתוצאה מסיבוכים של וירוס השפעת העונתי, ומאז השתלט על חיינו וירוס קורונה מסתורי? אבל מה הם וירוסים? וירוסים הם חתיכות DNA קצרצרות, קטנות פי מיליון מה-DNA שלנו, עטופות בקופסה, המתוכנתות לשתק את מערכות הגוף ולהתרבות. מיד לאחר הדבקה ישנם מספר ימים שבמהלכם הווירוס דוגר, מתרבה בגוף מבלי שמערכת החיסון מזהה אותו. בזמן הזה וירוסים גם עושים את מה שאני עשיתי בכל מערכות היחסים שלי עד היום. טעויות. הרבה מאוד טעויות. כשווירוסים מתרבים הם מעתיקים את ה-DNA שלהם, בתהליך שבדרך כלל הוא מדויק, אבל לפעמים עשויה להתרחש טעות, בתהליך שנקרא מוטציה. אחרי מספר ימים בגוף כבר יש מיליארדי וירוסים, שכולם מאוד דומים, אבל גם קצת שונים. לאחד נוצרה מוטציה בגן הזה, לשני בגן ההוא. אוסף כל המוטציות האלה שהווירוס פיתח נקראת השונות הגנטית של הווירוס. והיא קריטית להישרדות של הווירוס. היא התחמושת שלו במלחמתו כנגד מערכת החיסון ונגד תרופות. מוטציות בדרך כלל מזיקות לווירוס ופוגעות ביכולת שלו להשתכפל. אבל לפעמים באקראי עשויה להיווצר מוטציה שדווקא תעזור לווירוס ותעזור לשרידות שלו. לדוגמה HIV, הווירוס הגורם למחלת האיידס. ידוע לשמצה ביכולת שלו לפתח הרבה מאוד שונות גנטית בפרק זמן קצר. אם בחולה מסוים, HIV פיתח מוטציה שמקנה לו עמידות בפני תרופה מסוימת, אין טעם להתחיל בכלל טיפול בתרופה הזו. מאמץ עולמי גדול מאוד מושקע במניעה של הדבקה, בפיתוח של חיסונים ופיתוח תרופות. אבל כדי באמת לנצח אותם, מבלי שהם יפתחו עמידות, אנחנו חייבים להכיר את החולשות של הווירוסים. ופה המחקר שלי נכנס לתמונה. איך מוצאים חולשה של וירוס? אני בחרתי להשתמש בעיקרון האבולוציוני של הברירה הטבעית. הברירה הטבעית מביאה לכך שמוטציה שעוזרת לווירוס תימצא בשכיחות גבוהה, ומוטציה שמזיקה לווירוס תימצא בשכיחות נמוכה. אם רק נצליח למדוד את השונות הגנטית ולמצוא את המוטציות בשכיחות הנמוכה, נדע בדיוק היכן כואב לווירוס, ושם צריך להכות. מה הבעיה? הסתבר שהשיטות הקיימות כיום לקביעה של רצף גנטי אינן מדויקות דיין למדידה של שונות גנטית בהדבקות של וירוסים. לכן, במהלך הדוקטורט, פיתחתי שיטה לריצוף גנטי מדויק, שתהיה שימושית בהדבקות של וירוסים, כמו HIV, כמו הרפס וכן, גם כמו וירוס הקורונה. בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות ובתי חולים בארץ, קבעתי את השונות הגנטית בעשרות מקרי הדבקה שונים. אפשר לומר שעם השיטה הזאת, הפכתי להיות קצת פסיכולוג של וירוסים. עכשיו אני יכול לדעת מה מפריע להם. ומה מצאתי? מצאתי שישנם וירוסים שמפתחים יותר שונות גנטית מאחרים. למשל, HIV מפתח יותר שונות גנטית מאשר הרפס. ועוד מצאתי שישנם וירוסים, במיוחד כאלה המדבקים את דרכי הנשימה, כמו שפעת, שמפתחים במהלך ההדבקה כמות מוגזמת של מוטציות מסוג מיוחד. מוטציות שאיתן הווירוס לא מסוגל להדביק. לווירוסים מקולקלים כאלה שלא יכולים להדביק, אנחנו קוראים וירוסים דפוקים. הברירה הטבעית אמורה לדחוק וירוסים דפוקים אל מותם, לכן הופתעתי מאוד לראות שישנן הדבקות שבהן הם מופיעים, ועוד בכמות נכבדה. אז איך הדפוקים שורדים? המפתח נעוץ בשיתוף פעולה. הם משתפים פעולה בגוף עם הווירוסים התקינים, המדבקים, אלה שאין בהם את המוטציה הזאת. לתקוף ביחד את תאי הגוף. כך, הדפוקים שהיו אמורים למות שורדים וממשיכים לאורך ההדבקה. ומה האינטרס של הווירוסים התקינים לקחת איתם וירוסים דפוקים? עוד לא הכל ידוע, אבל אפשרות שקיימת היא שאולי הדפוקים לא יכולים להדביק, אבל יכול להיות שהם יודעים לתת משהו אחר, למשל הגנה בפני מערכת החיסון. אז מה יגיד הפסיכולוג? האם להיות דפוק זה טוב? מצד אחד עבור הווירוסים נדמה לי שהתשובה היא חיובית. הווירוסים הדפוקים יכולים לעזור לווירוסים התקינים להתחמק ממערכת החיסון ולהמשיך להדביק אנשים נוספים. מצד שני, המפתח לניצחון על הווירוסים טמון בהבנה אמיתית ושלמה של דרכי הפעולה שלהם. עכשיו שאנחנו יודעים שווירוסים דפוקים נוצרים ומשגשגים בגוף כחלק מתהליך הדבקה טבעי, אולי אפשר לקחת את הידע הזה לטובת טיפול, וכך לעזור למערכת החיסון במלחמתה בזיהום בצורה טובה יותר.